טוב, מבחן סיווג מתמטיקה שאלה 16. אוסף כל המספרים המורכבים z, צורה כללית שלו, מקיימים שהאורך של z שווה לאורך של z פחות 6. אוקיי, פשוט אפשר להציב, כן, אמרו ש-z זה x ועוד iy, זה האורך של x ועוד iy, זה שווה לאורך של x ועוד iy פחות 6. אוקיי, אורך של x ועוד iy זה שאורך של x בריבוע ועוד y בריבוע. האורך של, זה פשוט האורך של x פחות 6 ועוד iy. זה המספר המורכב ששקול לזה. אז שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע, זה שווה לשורש, כן, זה האורך, x פחות 6 בריבוע ועוד y בריבוע. פה אפשר לעשות ככה, לעלות בריבוע כדי לבטל את השורשים, x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-x בריבוע מינוס 12x ועוד 36 ועוד y בריבוע. זה מצמצם עם זה, מצמצם עם זה, מצמצם עם זה. זה 12x שווה 36x שווה 3. מה זה אומר? זה אומר שהדבר הזה מתקיים רק למספרים מורכבים שה-x שלהם הוא 3. כאילו לכל z שעבורו, שהוא מהצורה 3 ועוד iy. שזה פשוט, זה החלק הממשי, ה-real part, זה ה-imaginary part, החלק המדומה. אז כאן כל המספרים המורכבים הנמצאים על מעגל במישור המורכב שמרכזו הוא המספר 3 ורדיוסו הוא 3. לא בהכרח, כי זה לא בהכרח יכול על המעגל הזה, כן? יכול להיות לך 3 ועוד מיליון i, או זה 1000, כן? אז זה לא על המעגל הזה. כל המספרים המורכבים הנמצאים על מעגל במישור המורכב שמרכזו הוא המספר 3i ורדיוסו הוא 3, כן? זה לא מעגל ברדיוס 3, כן? זה יכול להיות כאן 3 ועוד מלא אפסים i, ואז זה כל כך רחוק שזה בטוח לא במעגל כזה, כן? זה גם לא. כל המספרים המורכבים שהחלק המדומה שלהם שווה ל-6, זה לא נכון, ל-3, כן? זה החלק המדומה. החלק המדומה אין עליו הגבלה, החלק הממשי הוא זה שיש לו הגבלה, אז החלק הממשי שלהם שווה ל-3, זה נכון. וזה שמקיימים, רק בשביל הבדיקה בוא נבדוק גם את ה', כל המספרים המורכבים z שמקיימים שהאורך שלהם הוא 3, כן? זה פשוט כל המספרים המורכבים שנמצאים על מעגל ברדיוס של 3, מעגל קנוני, כאילו שהמרכז שלו הוא ב-0, שהרדיוס שלהם 3, זה לא בהכרח, כי כמו שאמרתי, יכול להיות לך כאן 3 ועוד 1000y, כן? זה גם לא על המעגל הזה, לכן התשובה היא ד'.